תמיד כשהיו שואלים אותי למה אני לא פמיניסטית, אז אני אמרתי, עד שכל עוד רק אישה יכולה ללדת, רק אישה יכולה להעניק, אז אני לא יכולה להיות פמיניסטית, כי ברור שהתפקיד של האישה הוא שונה לחלוטין מהתפקיד של הגבר. היא צריכה לגדל את המשפחה, היא צריכה ללדת את ילדים, והיא צריכה לחנך אותם, כי אין מישהו אחר שיעשה את זה. הגבר לא יכול לעשות את זה. ביום שזה יקרה, כשאתם יודעים ששיפטו את הכבשה דולי, פחדתי שזה כבר הולך לכיוון הזה, אבל הייתי באמת משנה את דעתי. כל עוד רק אנחנו יכולות ללדת, רק אנחנו יכולות להעניק, אנחנו חייבות לגדל את המשפחה ולטפל בה, ולכן יש לי כך וכך ילדים, וכך וכך נכדים, וכך וכך נינים, וכל המשפחה ככה במשפחה. אבל את מנהלת את ערוץ שבע גם. נכון, זה לא בסתירה.